את האישית בין השחקנים. זה מעניין. אביב, תודה רבה. שלא בהצלחה על הישראלי שלנו, כי הוא שלנו. הוא שלנו, ויש סיכוי. יש סיכוי שהוא ילוף עולם. שימו לב לעניין הבא, תערוכת חקלאות, לא בתא אחר כך, בסדר, תמתין בסדנות עם סיפורי יערו וכאלה. תערוכת חקלאות שמתחילה היום, נכון? נכון. מתחילה היום? ברגע זה זה מתחיל. בגני התערוכה? נכון. עכשיו, אם זו תערוכת חקלאות, למה הבאת חילזון? כאילו, נורא רציתי שיבוא לכאן מישהו עם עגבנייה חדשה. מרובעת. עגבנייה סגולה, מרובעת. רגע, תראה מה פה, הנה מגיע שרקרק. אוי, זה הנציג של המוסד בטורקיה. שני נציגי המוסד. לא, אין איזה קשר לנציגים של המוסד. למה זה קשור לחקלאות? למה זה קשור לחקלאות? זה קשור בעקיפין. בעקיפין. המינים האלה, שלושת המינים שיש כאן, זה מינים שבעצם הובאו לארץ על ידי בני אדם בתור חיות נוי. אוקיי. או חיות מחמד, או חיות... או חיות בכלוב, כן. כלוב. כן. והשתחררו או שוחררו לטבע. שוחררו לטבע כשבעצם הם בטבע מסתדרים היטב. כל אלה נולדו בטבע ויודעים להתרבות בטבע. זו השאלה המקורית שלי, איך זה קשור לחקלאות. וחלקם מהמינים האלה, שנקראים מינים פולשים, הם מינים שמזיקים מאוד לחקלאות. אוקיי. הם מזיקים מאוד לחקלאות, הם מזיקים מאוד גם לטבע. מי יותר, מי פחות. יש לנו כאן שלוש דוגמאות. כן. יש לנו כאן את הטוקי הירוק הזה. מה הטוקי הירוק הזה עושה לך? קוראים לה דררה. יש אותה, יש אותה כאן בחוץ, באקליפטוסים, מחוץ לאולפן. השחור נראה לי, זה הרבה יותר עצבני. הוא עצבני קצת. שניהם נראים לי, לא לחוצים מיוחד. השבלול, אני לא חושב שמבין את העניין. הטוקי הזה מסתובב לו בכל הארץ, מקנן בחורשות של אקליפטוסים, ואוכל בחקלאות, אוכל היטב בחקלאות. מה למשל אוהב? הוא מאוד אוהב, כמו טוקי שציפינו, חמניות. Okay. הוא מאוד אוהב שקדים, הוא מאוד אוהב פקנים, הוא מאוד אוהב תמרים. איך נזרים זה, רשתות וכאלה? קשה נורא לשים רשתות סביב כל הגידולים, ובעצם יש לנו כאן בעיה, okay. שהיא בעיה שמקורה בנו. המיינה, הציפור השחורה הזו, okay. היא ציפור שהובאה לארץ יותר מאוחר, רק לפני כמה שנים, וכיום כבר נמצאת מדן עד אילת, ומתחילה גם כן לעשות נזקים בגידולי ענבים. החילזון, בוא נדבר עליו רגע בכל שלא ייעלב. החילזון שלא ייעלב זה שבלול אפריקאי ענק. למה קוראים לו ענק? אין מושג, אני... לא יודע, אבל חילזון באמת גדול, באמת מרשים, שמביאים אותו באקווריומים ככה כדי לגדל. השבלול הכי גדול שאפשר למצוא בארץ, יש אחד יותר גדול מאפריקה, אין אותו עדיין. שחררו אותו, אבל הוא, להבדיל מהשניים האחרים, אנחנו עדיין מצליחים לתחם אותו בתחום מסוים ולנסות למגר אותו שם לפני שהוא יעשה נזקים. נתתי לו פה כרוב. כן, הוא... חקלאי שמגדל כרוב לא היה רוצה אותו בתוכה. אבל אם שחררו אחד כזה שהביאו בתורות, איך הוא התרבה? הם לא ממש צריכים בנות זוג, הם מסתדרים לבד. לא הקשבת בשיעורי ביולוגיה, אה? אוי, פה, הפגנתי בורות על מה. זה קורה לבד אצלם. טוב שאתה אמרת את זה, כי גם אני יכולתי לשאול את זה. אני נרדמתי בשיעור הזה. זה אנדרוגינוס, זה חיה שהיא אנדרוגינוס, היא מפרה את עצמה. אז התערוכה מתחילה היום, נכון? התערוכה מתחילה היום, כי יש שלושה ימים. יש שלושה ימים, עד יום חמישי. בגני התערוכה. בגני התערוכה. אפשר לראות גם דברים של חקלאות באמת, לא את העניינים האלה. גם עם מזיקי חקלאות וגם עם דברים אחרים שמפתחים תערוכה אדירה, יפה. חברים, עזבו את החדשות, עזבו הכל, לכו תראו חקלאות. אנחנו מעצמת חקלאות, נכון? פרסומות, לא בואי.